זה הפקולטה לאווירונאוטיקה ששם למדתי בטכניון. ב-27 בדצמבר 1913, מטוסו של ז'ול ודרין נוחת ביפו ומבשר את תחילת עידן התעופה בארץ ישראל. העשורים הבאים מתאפיינים בפיתוחים מהפכניים בענף, מטוסי נוסעים, מנועי סילון, מסוקים ועוד. בארץ מתחיל מחקר אווירונוטי על בסיס קובץ מאמרים שעורך איינשטיין ב-1923. אחד המאמרים, מאת הפרופסור פון קרמן, משמש נקודת מוצא לחקר בעיית המכניקה של מבני כלי טייס. באותו זמן, במעבדתו של פרופסור פון קרמן בקליפורניה, עובד מדען צעיר ומבטיח בשם סידני גולדסטין. גולדסטין זה עתיד לשנות את ההיסטוריה של חקר האווירונוטיקה בישראל. 1949. נשיא המדינה, הפרופסור חיים ויצמן, מזמין את סידני גולדסטין לעלות ארצה ולהקים בטכניון מחלקה לאווירונוטיקה. גולדסטין נעתר לבקשה, מגיע לארץ, הוא מבקש מבן גוריון אישור להקמת מחלקה להנדסה אווירונוטית על מורדות הכרמל. בלתי אפשרי להקים מחלקה כזו יש מאין, טענו מומחים. גם אם תוקם, בוגריה יתקשו עד מאוד למצוא עבודה בתחום. אלו היו העצות שקיבל בן גוריון ממומחי ענף התעופה דאז. לבוא עם חזון להקים פקולטה להנדסה אווירונוטית, כשהיו מעברות ולא היו משאבים, זה נראה איזה מין לוקסוס יוצא מגדר הרגיל. זה היה לגמרי לא מובן מאליו שמדינה כמו ישראל, שהיה בה בעיקר תפוזים וכמה קיבוצים, צריכה פקולטה לאווירונאוטיקה. בתחום המדיני אנשים חשבו שזה אולי בזבוז כסף. אמרו פי לבן. עזר ויצמן שהיה מפקד חיל אוויר אמר, קופצים פה מעל הפופיק. זה יותר מאשר אפשרי ויותר מה שצריך. אך למרות זאת, אמונתו של הזקן כי בלי כוח אוויר עליון אין שום סיכוי לנצח, מובילה אותו למסקנה שמחקר ופיתוח ישראלי בתחום האווירונוטיקה הוא הכרחי. פברואר 1950. המחלקה להנדסה אווירונוטית ברשות גולדסטין יוצאת לדרך. סגל עתידי נשלח ללימודי תארים גבוהים והבנייה מתחילה. 1955, בניין שממוקם בצורה נפלאה בהרי הכרמל, עם ארכיטקטורה מתקדמת באותה עת, והיית צריכים להביא סטודנטים עכשיו. כל קורא יוצא בטכניון למסיימי שנה ראשונה להצטרף לפקולטה הצעירה. וכך נמצאים 12 הסטודנטים האמיצים שמסיימים מחזור ראשון ב-1958. למעשה זה היה אימור שלנו, וכנראה גם של הטכניון. הגיע הבוחן לפתע הראשון, שוד ושבר, כמעט כל הקורס מקבל ציון מתחת ל-40. ג'רי שפר ופרופסור אברהם קוגן, והם לרגע חשבו שהם קיבלו במקום את המצטיינים של המחזור, דווקא את הבררה של המחזור. בשנים הראשונות עדיין לא ממש היה ברור לשם מה צריכים בישראל מהנדסים אווירונוטיים. פניתי למעשה לקראת אחרי כמה שנות שירות כנווט למפקד חיל אוויר דאז, האלוף גן טולקובסקי, וביקשתי ממנו כי שלח ללמוד הנדסה אווירונוטית. לדעבוני התשובה של מפקד החיל היה שהחיל אוויר כעת איננו זקוק למהנדסים אווירונוטיים, בבתים הרבה יותר חשובים. לא הייתה תעשייה, אבל הסטודנטים הם אלה, הבוגרים הם אלה שבנו את התעשייה. המהנדסים הראשונים נקלטים בהצלחה רבה בחיל האוויר, בתעשייה הצבאית וברפאל. שהיינו שניים שגויסנו לרפאל, ובעצם במקום ללכת לשירות במדים היינו כאנשי צבא חובה ברפאל. האבות המייסדים דאגו לכך שהפקולטה יהיה לה קשר הדוק עם התעשייה. ישנו מכלול יחסים שהוא בלתי ניתן להפרדה. במשולש פקולטה, תעשייה וחיל האוויר, זה משולש שחייב לתפקד ביחד. ואלביט התחילה את צמיחתה באזור חיפה. אך טבעי זה היה שהקשר הראשוני של אלביט היה עם הטכניון. רפאל היה להם יחסים פשוט נהדרים, כלומר האינטגרציה בין רפאל והטכניון הייתה מעולה. רפאל מחזירה לפקולטה את הניסיון שלה, ניסיון התעשייתי, בצורה של אנשים מרפאל שמלמדים בפקולטה, גם אני. אלביט את הצלחתה חייבת גם
לפקולטה לאווירונאוטיקה. אני גם משוכנע אבל שהפקולטה לאווירונאוטיקה נהנית גם קצת מאיתנו. הפקולטה זה בית היוצר של הדור הבא של המהנדסים. התרומה של האווירונאוטיקה לביטחון מדינת ישראל לא תסולא בפז. במקביל מוקמים מעבדות ומתקני ניסוי משוכללים, מנהרת רוח אלכוהולית ומעבדה למבנה מטוסים. עם השנים הוקמו מנהרות רוח נוספות, ועד אמצע שנות ה-70 היו אלה המנהרות היחידות בישראל. אחד הקפיצות בא כתוצאה מאמברגו הצרפתי, וחיל האוויר עמד בפני בעיה והיינו צריכים לייצר. בהתחלה ההיתק של המיראז', לאחר מכן שיפור של המיראז', הכפיר. הכפיר למשל פותח בשלמותו, הצורה החיצונית שלו פותחה במיניות הטכניון. והטכניון השתתף בפיתוח, עשה את כל ניסוי הנקבות לצורך פיתוח המטוס החדש, שבסופו של דבר גמר להיות הכפיר. הסטודנטים שלנו נכנסים בבוקר לשיעור בטרמודינמיקה, ממשיכים אחר כך במבנה, עוברים לבקרה, ממשיכים במכניקת הטייס. כמות הדיסציפלינות והצורך לבצע בהם טרייד-אוף בין אחד לשני ולקחת מכלול של שיקולים רחבים, זה בעצם הנדסת המערכת האמיתית. לא לומדים רק חשמל, לא לומדים רק מבנה, לא לומדים רק אווירודינמיקה ולא לומדים רק בקרה, לומדים את הכל ביחד. הפקולטה צריכה לתת לסטודנטים היום כלים בסיסיים שישמשו אותם במהלך כל הקריירה שלהם על מנת שיוכלו לעסוק בפרויקטים חדשניים שהיום אנחנו אפילו לא יודעים את שמם. ארבע שנים של לימודים יוצרים לא רק ידע, כי אם גם הוואי מיוחד. קיץ 1973 התקיים באולם הזה ממש פסטיבל הזמר האווירונוטי הראשון, שבו התחרו המרצים זה בזה מי זמר יותר טוב. וכך עלו על הבמה הזו המרצים משה זיו, ויצחק קדושין, ואלי וסרשטרום, ויוסי שטריקר, ופרופסור חנין. פרופסור ליבאי שר מים לדוד המלך, וכשהגיע לפזמון, הוא שלף מפה אקדח מים, והטיז על הקהל, וקיבל את הפרס הראשון. המעבדות הרבות בשטח הטכניון משמשות את התעשיות הביטחוניות לניסויים ופיתוחים שונים, ובמקביל מבצעות פריצות דרך מדעיות משלהן. וכאן אנחנו מנסים לפתור בעיות מיוחדות שאי אפשר לעשות במעבדה מסחרית, ולמצוא שיטות ניסוי, בדיקה חדשות. בכיוון המחקרי אנחנו עוסקים בעיקר בתהליך השריפה, ובעיקר בתהליך צמצום פליטת המזהמים. דבר נוסף שאנחנו עושים כאן זה לימוד של בערה של חומרי דלק והודפים שמכילים כל מיני מרכיבים חדשים. חלק מהמרכיבים החדשים האלה זה דברים שאנחנו פיתחנו פה במעבדה. אנחנו בנינו פה מעבדה שבתוכה אנחנו בודקים ומיישמים אלגוריתם לשיתוף פעולה אוטונומי בין כלים, כלים אוויריים וכלים יבשתיים, הליקופטרים, מכוניות. באמצע שנות ה-80 פורצת הפקולטה את גבולות האטמוספירה ועוברת לעסוק בחלל. שמה הופך להיות הפקולטה להנדסת אווירונוטיקה וחלל. המחקר בתחום החלל הביא לפיתוחים ייחודיים ופריצות דרך מדעיות, כולל יכולת פיתוח ותכנון לוויינים. במסגרת ההפיכה לפקולטה לחלל התחיל קורס של הנדסת לוויינים, שנתן אותו יהודי חם, פרופסור מקליפורניה, בשם ברודסקי, שנתן את כל האלף בית של תכנון לוויינים, מהתכנון משימה ועד השיגור שלו. למעשה, הטכניון הוא אחד המוסדות האקדמיים הבודדים בעולם, ששיגר לוויין לחלל. מה שאנחנו רואים מאחוריי זה את לוויין הטכניון, לוויין הטקסט, ששוגר בשנת 1998. אחד הלוויינים המוצלחים מסוגם, ששוגרו אי פעם, פותח ונבנה על ידי סטודנטים בטכניון, בשיתוף פעולה עם התעשיות האווירונאוטיות בארץ. דגמים של הלוויינים שאתם רואים כאן צפים על השכבה של האוויר, ובעצם המצב הזה מדומה כמצב של אפס כבידה, כאשר המטרה היא לפתח מערכות חכמות וקטנות של לוויינים שעובדות בשיתוף פעולה זה עם זה. מעל 2,600 בוגרים סיימו את לימודיהם בפקולטה ומשתלבים בכל ספקטרום העשייה. רבים מבוגרי הפקולטה מצאו את עצמם בעמדות בחירות בהמשך הדרך, גם בתעשייה הביטחונית בעיקר. התמניתי
לקצין הפרויקט של פיתוח הטיל אוויר אוויר הראשון בארץ. כשהייתי יושב ראש תעשייה אווירית. סיימתי את שירותי, נקרא לזה הפעיל ברפאל, ב-1982 כמנכ״ל, ומשם עברתי להיות ראש מפאת. ייסדתי סטארט-אפ בשם חץ הכסף, שלאורך השנים התגלגל להפוך לחטיבת עמלתים של אלביט. שואל היום אחד, הייתי בצבא, שאלו אותי אם אני מוכן להיות מנכ״ל רפאל והשתחררתי. אבל אני גאה בעיקר להיות ראש פרויקט החץ לשעבר וגם מנהל מפעל הטילים של התעשייה האווירית. מפעל מבט של תעשייה האווירית, ושם התחילה הקריירה שלי בתור מהנדסת אווירונאוטיקה בנושא החלל. לא מעט פרסי ביטחון ישראל הונקו לטובים רבים מבוגרי הפקולטה, ואני ביניהם, ואנחנו מאוד גאים על כך. פרויקטים בקנה מידה ענק בשביל המדינה, כמו הלוי, ואחר כך לנהל את מפעל החץ. אני זכיתי אחר כך בפרס ישראל בטכנולוגיה ב-1986. זכיתי במשך השנים האלה פעמיים לקבל פרס ביטחון ישראל על תכנון ופיתוח של כלי טייס. אז מהו סוד הקסם של הפקולטה? לפעמים בגילנו משתכלים לאחור ובודקים האם היינו עושים את אותו מסלול בדיוק, בוחרים באותו מסלול, ובהקשר הזה התשובה שלי מאוד חד משמעית. אהבתי את המסלול הזה, האמנתי בו, ואני הייתי עושה אותו שוב. הקסם הוא בזה שאנשים מבוגרים יכולים לשחק בצעצועים כמו ילדים. זה מקצוע, אבל זה לא רק מקצוע, זה סיפור אהבה. אז מי ש... על פי רוב, מי שלומד הנדסה אווירונאוטית, הוא מאוהב בתעופה, מאוהב במטוסים, מאוהב בכלי טייס. הפקולטה עזרה לי לשים סדר יום של הקריירה שלי בכל המובנים, לא רק ברמה המקצועית. בבוקר שאני קם, אני אומר שלוש תודות בחיי. אחת לקיבוץ, שם נולדתי. שניים לחיל אוויר, כי זה המקצוע המרכזי שאותו עבדתי, ושלוש לטכניון. לא הייתי מגיע לאף מקום אם לא היו לפחות השניים האחרונים. אצלי הטכניון לא היה סתם מוסד שבו למדתי, אלא הייתה לי זיקה אליו. לפיתוח שלו, להתקדמות שלו. הבית הראשון זה הבית האמיתי, והבית השני זה רפאל, אז הפקולטה היא הבית השלישי. לי זה היה ממש חוויה נהדרת. בלי המקצועות שלמדתי שם ובלי החברה של האנשים שנהניתי ממנה שם, לא חושבת שהייתי מגיעה להיות מנהלת מצליחה בתעשייה. גדלתי פה בפקולטה כסטודנט, אחר כך כמשתלם, וחזרתי כחבר סגל, וזה... בית שלי. ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהודות לכל המורים שלימדו אותי באותה תקופה, חלקם לא בין החיים, חלקם מבוגרים, נתנו לנו שיעור מרשים מאוד במישור הטכנולוגי, אבל גם מנהיגות. היה לי באמת הזכות והמזל להשתתף בתהליך הזה של הקמת תעשייה אווירונוטית בישראל, שכולה בעצם נולדה בפקולטה. כמו בעבר, הפקולטה ממשיכה ותמשיך להיות הצופה לעתיד. עליה לזהות כיווני התפתחות ומגמות התפתחות ולהפנות את המחקר וההוראה בכיוונים אלה. יובל מחזורים, וזו רק ההתחלה. העתיד צופן פיתוחים חדשים ומסעירים, כלי טייס ללא טייסים, מטוסים שיטוסו לחלל, העברה מהירה של נוסעים ממקום למקום, ואלו רק חלק מהאתגרים שעומדים בפני הפקולטה. בחגיגות היובל לפקולטה, בהחלט ניתן לומר כי כאן השמיים הם הגבול.